נדורים, דף ל"ג למייפטו מסייעתא דשמיא דופר דור פרק, אין בן עמודא. זוג דמישנה, אין בן עמודא רנועי מחברוי, סנישתו כנחיליק, צובי שנינר, ועושר איזמודא רנועי, דוכן נדר תורן השתנו ומפונזה חבר, סיכן זין צוויבג. עוד דר רוב מות גזרוק, תחכים ונשתנו ומפון שימן, עוד רגיביס יצאית ונשתנו ומפון שימן, עוד שימן ותגזרוק, אז הרס את רוב ונצנו ומפונם. הנשתו כחיליק צבי שניהם, למודר בן המייכל, ונאויף ועשרוב ומצרגעס את עודשים את געס את רובינן צענו ומפונם פו מייכל אלו דריס הסורגל אז עמודר הנועה היסטורך תשתרי בגן דוחי אלם סחוצה וסיסט אז רובן תור נשתרי בגן דוחשי מן סחוצה ולראות הנועה מה שאין כן תור אומר אז מודר נור מייכל ידו עושי נשקי מייכל אז עמוד תצרי בגן זין חוצה נוכח חיליק וקהילים שאין אוי שים בהם מייכל נפש המה גנמם בהם הקהילה ועושמי מחדש בנם כינסם דוס מגרוב נהם בשימן, או בתור מארז מודר הנואף הוא נהם, תורף לדיקי לאיך נשנמן. ונעזים איזה ניקום מדיקי משנה, אז רצה דווקן הפלטוס מצולט נשווקיינים, אז אם איזה ניקום מדיקי משנה. הסגידי משנה הדוג מצודם, המודר מייכל מחווירוי, לא ישילנו נופו וקבורו וריחיים ותנו. התור משפליין, הזיפ, הקבור זה האנדרסורד זיפ, ריחיים, אז ממולט מן הממיל, ונתנו ריזהיב. זוג דרם ועוד אף מגיעים די דוגמוס, וליקן תפשטיין, אז קיילים שאויסי במיוחל נפש עדו סטורם ביידנישט, הזדהפקה הזה חזר סבכת הלין די אסן דם גרי די אסן, הטפלוס מקוחטין דם, השפודס מברות אוף דם, או בדוס איז גוירם דה גוירם, דוס די נינופו איז זיפן די מל, ופון די מל, גפה מאחי צטרה ברית, איז אפשר דוס בגמן, נג, דוס טורם נכניש ועמודר מייכל. אבל, אין עושה זנור עמודר מייכל, איז משילוי, חלוק, וטבס, וטליס, ונזומים. בגודים, תכשיטים, מגריו להם בהם, ועשרות נשפצותו מתמייכל, מזה נגמורי, ווס מני מישתם מדם בויספיר. זוג דגמורי, מן טענה, אז המודר הנועה, איז עושר אפילה בדריס הסרגל, ורדת ענפו נמישנה, אומר רב עדה בר אהבה, רבי אליעזרי. נתניה רב אליעזר, אומר, אפילו ויתור עושר במודר הנועה. ווסידוס ויתור, גידרן הדוגמה. הסידו, מויכים לפקף המול, וזה לינקצו, מקייף את הקילו פיירס, הלקצו נוחה פיירס וי. זה אפילה דר ויתור תומר, אז המודר הנועף הם, אפילה סיזבין את דרום על הפי וסמדגרת, עד הגנצר, דגנצר הנועף הנזה מקח, אינו דר מויך הסניש דר לקייחס, אבל תומר הליק תמצו אפס, אפילה סינורמה, הליק תסוף הלימן, איסטוס גם הנועף הינם. נזל בזר דריס הסרגל, זה איך נורמה למן שימאסקים, אז אין חבו זו לריבגן זו זה חוצר, או בפונדס וגן, איסטוס הנועף. מה שאין כן חכו עם דינגן זכם מתרבלזר, וזה יזור גם, אבל האמת שעשה צחה נועה, עשה אותו דווקא הנועה, אבל עזב עשה אמן שנשמע כפד עובדם איס ישקין הנועה, ממילא תמנג הריבה גם מפיין להם סחוצו. לקצו דרן, הפרק פנאנד הגימורי, אז דוז עשי שתי תדריס לסרגל זה אמן שנשמע כפד וסידלס, הריבה גם דוחו חוצר, און זכה וק שטלן דורטן. או בתומר השטל צחה וק, מדיבי אמס, עד חסרות זכם, ידו עשי נורמל, ידו אמן שמע כפד, נרוב השוט פימנישט, בדם תקל חכוי מחת האסון בעמודר הנועי. ועושה מגלן את עמודר מייכל מחברוי, לא ישילנו אז איך הקיילים מסמימחת מדי מייכל נפש. פרי דגמור פבוס, ומין מייכל נודר צגה אסת נופו מייכל פי ינם תורו נשתסן, ינם ססן, או בנישת קליים בהם קיילים, מסמימחת ינם אסן. או מרפשים בלוקי שאינו חנמי, תום אז אך מרדו נופו מייכל לזרוס לנו מאכולים. נודו רצח בו ימר אנועס מאכול חולי, ועוש מנת תצוצו לגן אנועס, הנועס מת הצולגן, עזב עושיס גוירם דה הנועה זובר מתוקן דה מייכל. זה דימורי ורזוק, תקן פתאית שאנדר שהנועס מאכול חו, אימה, שלא יעיל או יסחיתי עם ויתר מקוסי. נרמס מייכל מיין דה מייכל עלי גוף המייכל פודם חבו. ועושה לצוג לגת הנועס, איז נישנו אחרי נישת אסן די נאסן, נוכח נישנמן די נחיתים, ונוסקיין ולינג אוף המקס, הרפו את דוס איך נישת, אז ברינק את הנועה פודם מייכל עלין. או בליין קיילים עושים דה מחמן מיינה מאכולים, יזבר זוגת הדוסטר גאסות. עומר רוב אינו חנמי, אתה קורסה בדם נור בזה אויפן. נוסי רצח בו אימר, הנועה המביאו לידי מייכל, אז ידרן גוירס אולי. דן צמו זה אסות אותך, הנועה עושים ברנק צוצו דה מייכל, תור איך נשליים בהם קיילים. זוג דרן, אז אנדר זוגה בזה נוסח, איזה רוסה סי בליין קיילים פוניכן לפש, וסי בליס הסחיטים. או בדרן דינק צח, הנועה מביא לידי מייכל ליק נשנם לאיס הסחיטים. פרפר זוג דרן הסיכום תאויס אסידות דרי יפן נמתקה. תור אומר אז אך נוידון אופו מייכל איזה רוסה נוצו אס ופויינמס על אנדר זכן זמותו. זוג דרן נועס מאכול חולה איזה רוסה צו אס ופויינם
ונכת נשנה מעניין המסחית למוקה אין דין עובדים מקה, או בליים בהם קהיל נשמח תריך לפה שמגמן. תומר הזוק תענוי המביא לדי מייך לולאי, יזרו עושה צועס ומפויינם, ונעזו עושה ריך צוליים בהם קהיל עם הסמגרי יצוין דמסן, או בלילו ישחית עם ידע המקוס או יזמותו. סבדי צדי גימור אומר רב פופי, סנשמיינן, אז הנוע המביא לדי מייכל, יזנוע הזה חזר ושתית איני משנה, נו פה הוא קבור ולא סלן גרי צודי מייכל, נו אפיל עזר וסגרית נישו, וסייסט, סק להובי פיירס, הדף הזק, דסרנטו דן פיירס ווס ברנגן, די פיירס דגלית הרסן, וחמול להובי אולוב פיירס, ואפילו צנה, הקופה באלמס, בלקטינם די פיירס, איזייכט הנוע המביא לדי מייכלו, ונאותור נשליין די קיילים, בדיום וסרטור נשתנו ומפונם, די הנוע המביא לדי מייכל. ידעו זאת רב פופה סיפור של בן, ווסות היועי בו יבואי רב פופה. סוס לירקוי וולוב וטבס לירויז בומאו. ארוויל גיין צויפסה סודה. איזוויל הרייטן אוף השיינם פרד, המזלזל הזה החושי ומנש, מנגבם שיינה אסן, עוד ארווי נמן הפינגר לינג אוף זה עם פינגר, מזל זה החושי ומנש, מנגבם השיינה פורצה. וילה ליים בעינם וסרזבו דר הנועס מייכל פונם, דר פרד ולוטור טבס. נוחי בוי מפסק ומייזל בארבע מים. ארוויל גיין צה סודה. וילר בקצר זה עם וג, גן, אריבה גן, דוח ינם סחוצו. דישאי לי, דו סייסטך תענוע מביא לדי מייכל, או דנאי סי, תוצר יש לדי מייכל עלין. אין די נופו, אין די קבור, אין מטאפ לדי מייכל עלין. דו סי נור גורר מפונרום, איזה אפשר דו סי יום אותו. תושבע, מוסם גלנטי דמוי ספופוני משנה, אבל מה שלו היא חלוק וטליס נזומים וטבויס, איך אדומי. אילי מי שלא אילי רויס בהם נור סתם ערבי ליין דיזכן צריך למימר עבדה, עבדה מגמנד עושה גרום שטומי טסן, אלו לאו עושה מיידי מישלת זונה אפילו לירויז בוין וקוטודם השילה והסגרומה באלמה. איזו עדין הפרד, אולו עדין הרדוך שניין דיווג? זו דימור אלוי. לא אילום שלא אילי רויז. וכן זה לירויז, הסתק היוסה ורב פופי מצדד. איי, בזה יבוא לפרשתו ישפיר דמישנה. ואיי, דקוטון הרי שלא ישילנו, דיסורטן, קיילים, נופו או קבורו, ומוזף תעשו ישרחנם מדרני מסברן דמישנה, וזו נז'וג נז יספל הפרט, עוד הסייפה משהו לגיפמן דוגמו, אז בו סעזח מבגמיו, או בריינו חנאמס רצח אלס וסיניש לירויז בוין. זוג דרן, יקום טויס הרב פופס יבוי גבלים השיילה, ומילא, ספי כדורייסה לחומרה, נף ממח מוזן לחתחילה. זוג די מישנה, האויס ופנפרדיקה מישנה, וכל דובר שאין לו איסי בויך לנפש, למוש לגית ליים בהם, החלוק, הטליס, נזום וטבויס, עם מוקם שמזכירים כיועצה בוין, אוסר. אפילה, אריזה מודרנו, פונה נועה מביל די מייכל. איזה בתומר אתם גם מקי לפיים זיסט, וסמנש נורמל נמי גלט פדם. ונועת אתם אז גם פיים זיסט, קום טויס עד רציץ תגי שפורט גלט, ואשתות צצון לפנם חלוק, אותי קונם חלוק פיים זיסט, ידי גלט עושה תגי שפורט, כן הקייף מי דמסן. איזה סע נועה מביל די מייכל, ודוס איזה איך את אוסף, היינו עושה אז מודר, פונה נועה מביל די מייכל. זוג דימור מי כלל די רישה וסישתית, עליה שילנו נופו וקבורו. רצח אף על פי שאין מזכירין, א' עליין וספיים זיסט, תורן נשליים בהם וסיברנקתם הנועם ולדי מייכל. זוג דיבור אמן טענה, אז אפילו אם א' עליין וספיים זיסט, איסטוס גיגה מהנועף הזה חבר, אומר רבה דברה ורב לזרי, סייכת רב לזר, עזבי דירי שאיזכת דוס רב לזר, ולא התחכום עם הזוויתור, איזמותר, סייסט כנוע, איזכת הזעזר, וסע א' עליין וספיים זיסט, איזוויתור, סייסט, השתנו יגעת פריינם. זוג די משנה עמודר הנועם מחברוי, למושל רובם, עוד גאסר, שימן, נשתור הנועם פונם, שימן טונשטון אומפון רובן, פונדס וגן, שייקלו יסשיקלוי. רובן קנגיין, אומרנגן בייס המקדוש, דמחצס השקל, אשתות שימן, סייסטי שיגן מהנו יפה שימן, את זה לגמור פבוס. ופיירי אייס חייבוי, שימן קומת חייבס, כרובן גיין אופצון לי חייבס. ומחזו לסבי דוסוי, שימן תפלון רעבדה, רובן טרפטוס, קרנר מסוגם. פבוס זוג דרן, אבל הגיתם גורן נשפונזיך. הגיתם אופ זיין נעזך, ממילא עובד זה עם מוקוים שנועית לימו לא שכר, וששתית נילה מציאס, הסתומר דלייקט, ארבט אינדי צייט, כנר נמן פונדם עובד, כנר נמן פונדם שכר בתולד, ושתלות נעלה פרוטים. הסתומר, מיקום תיצטו, אז שימן תפלום, רום תסגית רופם, רובן דף קרינג גלט פונם, או ברוב זוק פשימן, נכווין יש קינג גלט פעמיץ, ובדיך נשתם מקינג גלט. יקום טויס, אז שימן לא תענוע, אבל השפורט גלט, גלט וסדב גינץ רובן, בלי בהם. יבוס דף מנטומידם, טיפו אל הנוע אלה הקדש. גיטמן די גלט, ושימא די דף צלם פרובן, גיפון אספה הקדש. זוג די גימורי, וו זמר דו, אז רכן הם שוי כזה אינשיק לו, יופרה לו יסחוי ויפבוס, וסעיס נשגור נשגיגה במפהם, הענוי, וו זמר דו, אלמי אברוכי ארי באלמו ושורי. סיזנור, מבריר גוון ארי, אז אי ואמן שגית, הלייב, לייב תמנוך, קום תנאו, מבריר דם לייב, איסי שיגה מענוי. סינור, מויני הגוון האפסד, ידו איכת,
שויקה לשיקלוי, סייבה סבתר החילי כניקור בונס, פידרן ברינקט, המגים תויר מן על הובוד על הגוב ולא עשיד ליקבויס. אלו מהי? אז עקום את החויף ההקדש, עקום את החויף האנדרמן, שנועצות הסשתותם, לא סיזמותו. מה נטענה עשייס נורם אבריר גבנערי, או מה רבי שייס זו דברי חונוני. ואז דגמור בר ברינגן, דימישני מסך תקסובס, אז המן שרוס גפול מדין הסיים. המן זו אבגן מזוין אספזיין וייב, קום את הפרם דמנש, ונה מפרנס, די וייב. יספט עקום תון דמם פחוץ לורד, בטרם גלד חופרי רגבן די חויב דוסת החויב צו די וייב וחוס פי רגבן. זוגת חונון אי ניח מאויסר ועד קרן עצבי, אוסמה גורן לשיגב, אוסמה נור גמחת המברי אחרי, ממי לדעב לנשתול. איזון זמי שנגית נור מתחונון. מובלות חכומים, אז באמז ובן קום צריק מוזרם גב, יסקום טויס עשי סיוע יגב מענו אפהם וסיזמה חייב אוף צריק צוצול, יסטורמן איש בעמוד הרנועץ וסמח הזזח ולגיד תענו אפיינם. רוב אומנין, אפיל את אימון זמי שניס דברה כולי חכומים. ונתה כי גבי מוד הרנוע נורמלי זוסר, נודו רצח הגבי סורפם, די יויב על מנס שלו לפרויה. ווזו הגמיר, שים את גליגן הפסעה הלווה, רוב נגטס הופצון לשתותם. זה רצח המשים את גליגן דה הלווה, אותו רוגירת מתמל וזיינו, אז מקיימו נשקן קום ממונן, ורחבל בלדר הופצון. איזה אינו חנאמה, סיגן צמגלח, עצגן הופצון ביום מן היומים, ועל השם צחפונם, אז עקומתם החויב. אבל אם בלד ונביל כנרם קיימו נשפי רזן, נורשקו מליצייד וסרחביל פי רזן, קומטויס אז רוב מות גורן שגיגי מענו יפה שימן, מידי מסת פירה גם אין מחויב. זוג דרן, אוסטפיינס פות פירה לחויבוי, או בוסמי צ'ויקלו יש שיקלוי. זוג דרן, המדף זוג נסי רצח, אז דר שימן, עוד שגי שיק דמחצה שקל זיינו, הוא שחפה לא רופם וג, ועודן שמאל, ושתי תגמור עזוב, בני יושע שוק לשיקלם וניגנבו אישה עובדו, איזי בשנית רמות רומה, נשבוין לגזבורים, הקופוני זף משגב נוח המול. ממילא, קום טויס, אז באמס, נורמל מנשן, עומתה כי גיין גרין מעניים מחצה שקל. או ברמוזנישט, מבלדה מוזנישט, יזבישה עשרוב מחצה שתותם, איסס נשיגם מענו יפהם. זו לגמור הצטרתה כמי חונו ווסיד, חונו דתנן. מי שאול לך המדינה סיים. ואו מה דרך עוד פירנס אסישתוי, חונו נאמה, אי בדס מויסוב, הכן ישמון נדמן. נחלקו לו בני קויאנים גדולים ואומרו, אישו והקם אויצי ואיתו לפן נמן. או מה רב דויסו בן הרקינס כדברי אינפני בני קויאנים גדולים. או מה רב יוחנן מזעקה, יופי או מה חונון. דר מנש איזי ניח מאויסוב על קרן הצבי. אז המנש נמד זה נגלת, הלקטוס אוף די ארנוף ונה ארש. ארש גיטה פליה וקמדה לקטוס דויכת, אוס גילג דה נגלת לאיבודן. יום הגעה צבי גנג ויצוף אינפני משנה. זוג דגמור רוב ולא יום הקרה וישייה, אז דמישנה גייד וחונון, דקומוי כמלה למסניס, כדיב רקוי, זה משמע קרצון, דמישנה גייד ואלימן. רבי ישייה לא מקרובה, ולא רלת לו איתך חומים, איזה אפילה בזה אויפם, וסמן שאותו גירת מתיינם, חדרוגן נמחויב נור וחבל, פונדס ונטורנש תמוד הרם לו אופצן זן חויף אבוס, גזירו שלא היא ליפורה משום ליפורה, תורם את זוג הבזה אויפם מגר עם אופצן לחויבס, אפ מנם קומן זוגן, אז הכן איך טופצן לחוי וסינו איפן, ואוס ינה כנמיון איתם צפי רזן. פדפר, להתחכו מזה למולוסו, כן דמישנגי נור וחונון. נרן איזה מציין, אז יגמור כסובס, אין פטנדושט. אז להתחכו ממתה כהנועה אוטונישט, או בפורט, או אתם צוגינו מדם כיסופת דמבושה, ולן דה אוטר הבוש אז הצולט נשתוב. פלפל להתחכו ממים, איזה למולוסו, מוז דמישנגי וחונון, אז זה עוד רבי שי יגיע אלטן. ביזדו, איזדף למד גימל.